אני שי מסיסטרנו, אני פתח ווב מאז 2007. התחלתי בתור בונה אתרים, הייתי עצמאי במשך 3 שנים, ובשנים האחרונות אני יותר עוסק בכל מה שקשור לפרונט-אנד, JavaScript, CSS, HTML. גם ההרצאה של היום תעסוק בטכנולוגיות האלה. נושא ההרצאה, Goodbye jQuery. בעצם מה שאני אנסה לעשות זה לנפץ איזושהי קונספציה שיש בקרב כל מפתחי הפרונט היום, שבעצם חייב jQuery בכל פרויקט, וננסה לראות אילו תחליפים יש לספרייה הזאת. אני כותב בלוג, כותב גם קוד הרבה, כותב בלוג שנקרא קוד נקי, אתם מוזמנים להיכנס אליו, אני עושה שם כל מיני ניסויים על טכנולוגיות חדשות, בדרך כלל אני מציב איזושהי מטרה לבדוק עליה, מבצע איזשהו ניסוי מסודר, כל מיני מסקנות והדגמות, קוד נקי. מה שאנחנו הולכים לעשות היום, זה בכלל לבדוק האם זה אפשרי לא להשתמש ב-jQuery בפרויקט שלנו. כמה מכם דרך אגב השתמשו ב-jQuery בפרויקטים קודמים? אחלה רוב. אז נבדוק מהי החלופה, או מהן החלופות ל-jQuery. איך לעשות דברים שתמיד חשבנו שאנחנו חייבים ל-jQuery בשבילם, בדרכים אחרות, וכמובן בסוף זמן לשאלות. אז ככה, קודם כל, נחזור עוד פעם ל-2007, הייתי אז, התחלתי בתור עצמאי, אמרתי לכם, בניתי אתרים. הייתי צריך לבחור בעצם טכנולוגיה לעבוד איתה. בחרתי לעבוד עם ASP.NET Web Forms. כמה אנשים פה מכירים, עובדו איתה? אחלה. אז מייקרוסופט עם הטכנולוגיה הזאת עם ASP.NET Web Forms באמת נתנה full stack. זאת אומרת, כל מה שהייתי צריך היה לי בפריימוורק הזה, כל מה שקשור לדיזיין, לקוד, לתקשורת עם השרת, הכל במקום אחד. היתרונות בעצם של שימוש בפול סטאק, זאת אומרת בפריימוורק שנותן לך את כל האפשרויות, יש כמה יתרונות לזה. דבר ראשון, מדובר בקופסה שחורה. זאת אומרת, כל מה שקורה בפנים, ברמת הקוד, הוא נסתר מעיניך. זאת אומרת, אתה צריך לצורך העניין לכלול איזושהי תגית ב-ASP.NET, ומאחורי הקלעים יש אופרציה שלמה של הוספת קוד ל-HTML. זאת אומרת, אתה מוסיף תקציר, ASP.NET, הפריימוורק דואג להשלים לך את השאר. עוד יתרון שיש בפריימוורקים כאלה שנותנים הכל, הכל מודולרי. זאת אומרת, אתה יכול להתעסק בחלקים מסוימים בפריימוורק, למשל לקחת רק את מה שנקרא התקשורת עם Data Storage, אתה יכול לקחת דברים שקשורים לאג'קס, זאת אומרת, אתה יכול בעצם להשתמש בחלקים מהפריימוורק. בדרך כלל מה שקורה זה שהטכנולוגיות האלה מוצגות על ידי חברות גדולות, וכמובן יש בזה הרבה יתרונות. אתה יודע שהספרייה הזאת הולכת להיות יציבה, אתה יודע שאנשים מקצוענים כתבו אותה, יש בזה הרבה יתרונות. מן הסתם מה שבא ביחד עם זה, עם כל השיווק של הפריימוורקס האלה, זה שיש קהילה גדולה של מפתחים שדואגים גם להעלות דוגמאות קוד, גם להצביע על באגים בפריימוורק וכולי. יש המון תיעוד, במיוחד במייקרוסופט יש להם את MSDN, שזה מקור ידע אדיר, והוא מסביר בדיוק איך עושים כל דבר. כל ורוד בינתיים, נכון? אז יש היום איזשהו מושג בתחום הפרונט שנקרא Single Page Application. אז יש גם
מושג שנקרא Single Framework Application. זאת אומרת, איזשהו framework שכל מה שאתה צריך זה להוסיף אותו, ומשם הדרך פשוטה. כל מה שאתה צריך בעצם כלול בתוך הפריימוורק, אתה רק צריך ליישם אותו. מה החיסרון בזה? מה שאתם רואים כרגע במצגת, זה הקוד HTML, זה ה-view source, למה ש-ASP.NET, הטכנולוגיה שדיארתי מקודם, עושה כשהיא מייצרת דפי HTML. יש מה שנקרא view state, שזה בעצם איזשהו input hidden, שבו נשמר כל המידע על פעולות קודמות שהיוזר ביצע. זאת אומרת, כשאני בברירת מחדל עובד עם .NET, אז בעצם הוא מוסיף לי את כל הבלגן הזה. כמובן שאפשר להוסיף את זה, אבל הברירת מחדל היא כזאת. עוד משהו שיש בפריימוורק הזה, שימו לב שניתן שם לתגית פורם, קוראים לה CTL00, וזה שם שהפריימוורק נתן לה. כשאנחנו מדברים על ID, אותו דבר. למרות שלא ביקשתם, זה מה שאתם מקבלים. ניקח דוגמה לצורך העניין, יש פה איזשהו אתר של .NET, של אג'קס, שבעצם מה שהם מציעים פה זה איזשהו פלאגין שעושה אנימציה. זאת אומרת, אני לוחץ, מקבל איזשהו לייטבוקס, ובעצם זה איזשהו טיפול בגוי. כשאנחנו נכנסים לקוד, אז שימו לב מה קורה פה. קודם כל, ה-view state, מה שראינו מקודם, בינתיים הוא לא מנופח, אבל יש פה את הפרמטרים האלה שנוספו על ידי הפריימוורק, יש פה את הקוד JavaScript הזה, inline, שגם נכנס לתוך הקוד שלנו, וכל מיני קריאות לסקריפטים של דברים פנימיים של ה.NET, עוד פעם, בלי שביקשנו בכלל. ככה שיש פה הרבה בלגן, הרבה דברים שלא ביקשנו שיהיו, אבל עדיין בפנים. זה מבחינתי החיסרון של שימוש בפריימוורק הזה, של .NET לצורך העניין. אל תדאגו, גם נגיע לג'קווירי בסוף, אחרי כל ההקדמה. מה שהיה אפשר לעשות אז, באותם זמנים, זה החלופה, זאת אומרת, הייתה לי להשתמש בג'אבסקריפט. ואז לא היה jQuery ולא היה, בטח לא היה Angular או Backbone. מה שהיינו צריכים לעשות זה לעשות, להרבב בעצם בין ה-HTML לג'אבסקריפט, לעשות איזשהו איבנט שנקרא on-click, ובפנים בג'אבסקריפט לעשות דברים הרבה מאוד מסובכים, כך שבסופו של דבר הרוב באמת בחרו לעבוד עם frameworks ולא עם JavaScript native. עד שבא הבחור הזה שנקרא ג'ון רסיג, ב-26 לאוגוסט 2007 הוא הציג את jQuery, שבעצם זה פתר הרבה מאוד כאבי ראש שהיו למפתחים בפרונט, בכל מה שקשור להתעסקות עם JavaScript. מה שjQuery עשתה ועושה, אתם בטח מכירים, היא חוסכת המון קוד של JavaScript, והיתרון הגדול שלה שהיא מתאימה להמון דפדפנים. יש פה מישהו שלא השתמש פעם בג'קווירי? אתה? אוקיי. מה שג'קווירי נתנה לנו זה כמובן כל האפשרות לבחור אלמנטים בדום, אם זה על ידי class name, אם זה על ידי tag name וכולי. היא נתנה לנו תקשורת מאוד פשוטה מול אג'קס, ממש בכמה שורות קוד. היא אפשרה לנו לעשות מניפולציות על אדום. בתחום של האנימציות והאפקטים, עוד פעם מדובר כבר על העידן שהוא טרום CSS 3, אפקטים ואנימציות בעצם אם היית רוצה לעשות בג'אבסקריפט, זה היית עושה set time, עושה את אינטרוול, ועושה את זה ממש עדנית, זאת אומרת, מקפיץ את הדום כל פעם למקום אחר. ועוד פיצ'ר ממש חשוב שהיה לג'קווירי זה טיפול באירועים. קליק, כמו שראינו מקודם. יש פה מישהו שפעם עסק במחירות דור טו דור, סליחה על הסטייה. אוקיי, אז בעברי, לפני שהתגייסתי לצבא, עסקתי במכירות דור טו דור, הייתי מוכר פרחים. אז
זאת אומרת, הייתי צריך ממש להיכנס, לדפוק בדלת של הבית, ולהציע להם בעצם פרחים, לקנות פרחים. ויש טקטיקה שנקראת foot in the door, זאת אומרת, רגל בדלת. מה זה אומר? שלמשל, אתה דופק בדלת, פותחים לך, אתה אומר, מעוניין לקנות פרחים, ואז באופן סימבולי, לפני שתורקים לך את הדלת ולא רוצים, אתה פשוט שם רגל בדלת. ואז מנסה בכל זאת לשכנע. איך זה בא לידי ביטוי בעולם המחירות? למשל, כשמציעים לנו מנוי לעיתון, מה אומרים לנו? 3 חודשים אתם מקבלים אותו חינם. נכון? זה רגל בדלת. זאת אומרת, בואו תתחילו במשהו, אחר כך כבר נדבר. מה שקורה בעיתון זה שבדרך כלל אתה נותן את הכרטיס אשראי שלך בהתחלה. ואחרי 3 חודשים הם לא דווקא מודיעים לך שנגמרו 3 החודשים. כשאנחנו קונים מכונת קפה, המכונה עצמה לא עולה הרבה כסף. מה כן עולה? הקפסולות. זאת אומרת, המכונה היא רק רגל בדלת. אחר כך זורם הכסף. מדפסות, מדפסת עצמה זה עסק זול, נכון? מה עולה בסופו של דבר הרבה כסף? ראשי דיו. זאת אומרת, אלה טקטיקות, מחירה, שבעצם אומרים לנו בואו תתחילו, אחר כך יהיה בסדר. בואו תראו איך זה גם מתקשר לעולם שלנו. יש את האתר הקטן הזה, נקרא פייסבוק. מאז שהוא פרח, ככה בשלושת השנים האחרונות, גם בעולם שלנו זה השפיע, ונוצר המושג single page applications. זאת אומרת, ממש אפליקציה שרצה על הדפדפן, ולאו דווקא קישור בין דפים, אלא הכל קורה באותו דף, על ידי אג'אקס בדרך כלל. כשאנחנו ניגשים באמת לבדות את האפליקציות האלה של הסינגל פייג', אולי כדאי לחזור למה שאמרו פעם. יש פה ציטוט של קן תומפסון, אחד המייסדים של יוניקס, מי שכתב את קוד המקור, והוא מגדיר את הפילוסופיה של יוניקס. הוא אומר, אלה חלקים פשוטים שמחוברים על ידי ממשקים מוגדרים היטב, ככה שכל הבעיות הן מקומיות, אוקיי? וחלקים מהתוכנית יכולים להיות מוחלפים על ידי פיצ'רים אחרים. כשאנחנו מסתכלים על .NET או על כל מיני פריימורקים שהולכים היום בתחום הפרונט-אנד, האם זה אפשרי? זו שאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו תמיד. זאת אומרת, האם אנחנו יכולים להחליף רכיב לצורך העניין, או להחליף את רוב המערכת ועדיין שהיא תעבוד? אז ביוניקס יש את היישום לזה בצורה מאוד יפה. אם אנחנו לצורך העניין נותנים איזושהי שרשרת פקודות, LS מקף L, זה יראה לי את רשימת התיקיות, והקו הזה הנחמד, הוא נקרא פייפ, ומה שהוא אומר בעצם, זה כל מה שקיבלת מהפקודה הקודמת, תעביר לפקודה הבאה. ואם הפקודה הבאה היא חיפוש של שם קובץ, שמכיל את המילה טקסט, אז בעצם קיבלנו את notes.txt, שזה בעצם קובץ בעל המילה טקסט. עכשיו, מה יפה בלינוקס או ביוניקס או בכל הממשקים האלה? ש-LS זה תוכנית אחת, אפליקציה אחת לצורך העניין, וגרפ זה אפליקציה שנייה. והמערכת כולה יודעת לקשר ביניהן. זאת אומרת, אני יכול להחליף את הגרפ לכל אפליקציה אחרת, או אפילו לשנות אותה עצמה, ועדיין שום דבר פה לא ייפגע, כמו שכתוב בפילוסופיה שראינו מקודם. מספרים על סטיב ג'ובס, שבאחת הישיבות של החברה של אפל, הוא הזמין את המנהלים שלו לכתוב את 10 המוצרים שלדעתם הכי חשוב שאפל תעבוד עליהם בשנה הקרובה. באמת, זה מה שקרה. סטיב ג'ובס הזמין את המנהלים, הם כתבו 10 תוכנות שהם רוצים שאפל תפתח, והדבר הבא שהוא אמר להם, אוקיי, עכשיו תשאירו פה 3. וזה איזשהו מסר שאומר שחשוב מאוד לשים את הפוקוס על הדברים. לפעמים יותר מאשר
לייצר כמה שיותר. איך זה בא לידי ביטוי ב-jQuery או בכל דבר אחר? שאנחנו באמת צריכים להתמקד על הדברים שחשובים לנו, שאנחנו צריכים בפרויקט שלנו, ולאו דווקא לקחת את כל החבילה. מישהו מכיר את המערכת הזאת, PHPBB? אתה יכול לספר לנו למה היא נועדה? נכון, זאת פלטפורמה להרמת פורומים, כמו ש... איך רואים לך? ניר. כמו שניר אמר. עכשיו שימו לב לפיצ'רים של המערכת הזאת. מערכת פורומים שאפשר להירשם אליה, אפשר להעלות הודעות לפורום, להעלות לך אבטר וכו'. שימו לב לכל רשימת הפיצ'רים שיש לנו במערכת הזאת. יש לנו פורומים לפי קטגוריות, אפשר להגן על הפורומים בסיסמה, אפשר להגדיר חוקים לפורומים, המון המון פיצ'רים. PHBBB זאת מערכת שהייתה לפני פייסבוק, אוקיי? ואחרי שהציגה את כל הפיצ'רים האלה, שהם באמת המון המון פיצ'רים, חלקם יכולים להיות מגניבים, היוזרים הגיבו ככה. לעומת זאת, כשמרק צוקרברג בעצם הציג את פייסבוק, זה היה שיא של פשטות. זאת אומרת, למרות שזאת באיזושהי צורה מערכת פורומים, היא הייתה מאוד פשוטה לשימוש. נכון, הייתם יכולים לכתוב פוסט בלי הרבה בעיות. כמה מכם בשבוע האחרון סימנו בקו תחתי את מה שהם כתבו בפייסבוק? כמה מכם העלו קישור לפייסבוק? איך זה קרה? ניר? העתקת קישור, עשית פייסט, וזה הספיק לפייסבוק בשביל להמשיך את השאר בשבילך. אז זו דוגמה לדרך שהדברים מתבצעים יותר בפשטות, אבל לאו דווקא בפחות יעילות. לכן מה שאני מציע זה שנבחר את הפיצ'רים שלנו בפינצטה. מה בעצם האלטרנטיבות ל-jQuery? קודם כל, יש שאלות לגבי האם צריך באמת לשקול את העניין הזה של אלטרנטיבות, האם זה בסדר מבחינתכם להשתמש בכל החבילה? אוקיי, אז... כן. אתה אוהב את jQuery וזה מעליב אותך שאני בכלל מציע דבר כזה. אוקיי. אני מסכים שג'קווירי זה אחלה, עכשיו בוא נראה אם זה תמיד אחלה, או שיש מקרים מסוימים שאפשר גם לא להשתמש בו. אז קודם כל, יש פה איזשהו אתר מגניב, שמה שהוא מציע זה בעצם פירוק של מה שג'קווירי עושה לפונקציות. זאת אומרת, אם יש פונקציה שנקראת get בג'קווירי, אז הוא מראה לנו ספציפית איך הגט הזה עובד. איזה פונקציות אתם מכירים שאפשר לבחון אותם? ב-jQuery? Children. Children? בואו נראה איך children עובד. אוקיי, אז יש לנו בעצם את הפירוט של jQuery. אפשר לראות בדיוק איך מתבצעים הדברים. דרך אגב, בואו נראה איך הם מימשו את Ajax. אוקיי? כל פעם שאנחנו קוראים לאג'קס, שימו לב מה קורה. השאלה אם באמת זה תמיד הכרחי, או שאפשר לחסוך את זה. נמשיך הלאה. יש אתר מאוד נחמד שנקרא, כן, סליחה, יש שאלה. לחסוך מאיזה שיקולים? שיקולי משקל, שיקולי מהירות? אוקיי, אז אתה שואל מאיזה שיקולים אפשר לחסוך ב-jQuery, אם זה משקל, מהירות וכו', יש מישהו שאפשר לדון על זה? ביצועים, מי שיש לו ניסיון jQuery במובייל, פשוט זה מתחיל להתעקר לגמרי. אוקיי, אז מה ש... סליחה, איך קוראים לך? דניאל. מה שדניאל אמר זה ש... ואני מניח שיש לך ניסיון במובייל, ב-jQuery מובייל, הוא אומר שבשלום מסוים זה מתחיל להתעקע, נכון? ואחת הסיבות באמת שרציתי להדגיש, זה באמת הטרנד החדש, אפליקציות מובייל. ובהם כל בית הוא חשוב.
ואם אנחנו חוסכים בכלל את הצירוף של הספרייה או שימוש בפונקציות מסוימות בה, אנחנו חוסכים המון. במובייל, במעבדים חלשים, בחיבור AT וכולי. עוד כלי שיכול לעזור לנו בזה, נקרא מיקרו-JS. איזשהו מנוע חיפוש שמציע לנו פתרונות נקודתיים. זאת אומרת, אם אני רוצה איזושהי ספרייה שתטפל לי רק בקריאות אג'קס, זה כל מה שהאפליקציה שלי עושה לצורך העניין. האפליקציה שלי לא מתעסקת עם אדום, היא לא צריכה להתעסק עם איבנטים, כל מה שהיא עושה זה אג'קס, אוקיי? אז אפשר להוריד את הספרייה הזאת ספציפית ולהשתמש רק בפיצ'ר שאנחנו צריכים. כמה מכם השתמשו בכל הפיצ'רים שג'קוורי מציע, מה שראינו מקודם? אם זה דום מניפוליישן, אם זה ה-Event Handlers, בכולם ממש כאילו, בכל הפרויקט. מעט. אז אני אומר, אם יש לנו אפשרות באמת להשתמש רק במה שאנחנו צריכים, אנחנו חוסכים המון. זה הרבה יותר טוב. יש לך שאלה, ניר? אחת מהספריות האלה במייקרו-JS נקראת זפטו. זפטו זה בעצם ספרייה שמאפשרת את כל הפונקציונליות של jQuery רק בגודל שהוא פי 3 יותר קטן. זאת אומרת, יש לנו תיעוד פה בצד, יש פה את הפונקציות שאנחנו מכירים גם מ-jQuery, אם זה closest, אם זה add, add class וכולי, רק ששוב פעם, בשליש, בגודל שלה זה שליש מאשר jQuery. מה הקאץ' פה? ראינו מקודם, עם הרגל בדלת יש תמיד קאץ'. הקאץ' פה שזה לא מתאים לאינטרנט אקספלורר. זאת אומרת, יש דפדפנים מודרניים שזפטו מתאימה להם. ועוד פעם, אם אנחנו מסתכלים על מובייל, זה לגמרי בסדר. ועוד אפשרות נחמדה, HTML5. הרי בשביל מה עובדים כבר המון שנים על התקן הזה, שכולל בתוכו גם כמובן תקנון של JavaScript, אם אנחנו לא משתמשים בו? אם אנחנו אומרים, עזוב אותך, אני אשתמש כבר ב-jQuery, זה הרבה יותר קל. לצורך העניין, איך אנחנו מבצעים את הדברים ב-HTML5? אז ב-jQuery, מה הדבר הזה עושה? מחזיר את האלמנט שיש לו את ה-ID שנקרא לוגו. ב-HTML5, יש לנו את ה-Query Selector, איזושהי פונקציה חדשה, שיודעת להחזיר לנו את אותו דבר. אם אנחנו עושים אותו דבר בקלאס, יש לנו את ה-Query Selector All, הוא גם מחזיר לנו בדיוק אותו דבר. ועוד פעם, תחשבו את ה-30 קילו האלה שאתם חוסכים מה-jQuery. אם אתם מתעסקים רק בסלקטורים. וכמובן שגם טאגנים יש פתרון, query selector all. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על ביצועים, יש את האתר הזה שנקרא JSPerf, והוא בעצם מראה לנו את התוצאות של הניסוי הזה. זאת אומרת, כמה לוקח כאשר אנחנו משתמשים ב-jQuery, וכמה לוקח כשאנחנו משתמשים ב-HTML5. שימו לב להבדלים. הביצועים הטובים יותר הם הארוכים יותר. והפס הירוק הזה הוא של get element by ID. כאשר jQuery לוקח הרבה יותר זמן לצורך העניין. אוקיי? זה התחלת פה, ואנחנו מדברים על הירוק שזה get element by ID. שאלה ניר? שאלת, אני חייב לחזור בשביל הצילום. שאלת אם מה שהראיתי מקודם בדוגמה, בקוד, זה מה שהברוזרים החדשים מממשים בגרסאות האחרונות שלהם, והתשובה היא כן. ככל ש-HTML5 מתקדם כתקן, והדפדפנים מאמצים יותר תכונות, ככה באמת אנחנו יכולים לנצל אותם יותר טוב. הסלקטורים זה דוגמה אחת. אז עוד פעם, אז ראינו שבעצם הביצועים הרבה יותר טובים כאשר אנחנו משתמשים ב-HTML5. שאלה. השאלה הייתה למה אני לא משתמש ב-get element by ID? את צודקת, כאילו, זה בסדר גמור, פשוט get element by ID זה לא פונקציה חדשה, זאת פונקציה שהייתה קיימת קודם. ו-query element, סליחה?
אין הבדל, כן, זאת אומרת, אפילו השימוש בגט אלמנט ב-ID הוא יותר מהיר. ראינו את זה, ראינו את זה עכשיו בניסוי. קורי סלקטור פשוט בגלל שזו תכונה חדשה שנוספה ב-HTML5, רציתי להראות אותה. אבל את צודקת, גט אלמנט ב-ID היה עדיף פה. אם אנחנו מתקדמים לכיוון אג'קס, אז בטח כל מי שפיתח בצד שרת מכיר את ההתקשרות הזאת לאג'קס, שאנחנו בעצם רוצים להביא תשובה מהשרת. אנחנו ניגשים ל-Web Service, פה, אומרים לו באיזה טייפ, שולחים לו query string מסוים, וכשהתשובה חוזרת, יש איזשהו callback. ב-HTML5 יש לנו את XML HTTP request, שזאת פונקציה מאוד מאוד ישנה, אבל עדיין אפשר להשתמש בה. נכון שהקוד הוא קצת יותר ארוך, אבל עוד פעם, אם יש לכם שימוש מאוד נקודתי באג'קס, ובאמת אם אנחנו מדברים על מובייל זה ממש חשוב, אפשר לעשות את זה גם נייטיב, אפשר לעשות את זה ב-HTML5. כשאנחנו מדברים על ביצועים, אז אנחנו באמת רואים שהגרסה שמשתמשת ב-HTML5, עוד פעם, לוקחת בגדול, היא הרבה יותר טובה. יש שאלות עד עכשיו? אם אנחנו מדברים על מניפולציות של דום, לא יודע כמה מכם יודעים את זה, אבל יש לנו גם פתרון לדבר הזה. זאת אומרת, אם דיברנו על המניפולציות של jQuery, שזה להוסיף קלאס, להוריד קלאס, לעשות טוגל, יש לנו מקבילה לכל דבר. לכל דבר אפשר למצוא פתרון. אוקיי, אם יש לנו אפליקציה ממש פשוטה שכל מה שהיא עושה זה להחליף בין דיבים ויוכל בסינגל פייג' אפליקיישן, זה כל מה שהיא עושה, לא חייב את הספרי ה-jQuery. זה עדיין שורת קוד כל פעם. בשני המקרים. כן, שאלה. למה זה... לא בגרסאות שלו יש עוד של jQuery פשוט עושים אימפלמנטציה לפי, אתה יודע, שזה יהיה מעטפת שבסופו של דבר, אתה יודע, jQuery אפשר לשפר אותו מבחינה הזאת, שיהיה גם אותם ביצועים. השאלה היא למה בגרסאות החדשות של jQuery אין מימוש כזה? קודם כל אני לא בטוח שאין, יכול להיות שזה מה שהם עושים, אבל עוד פעם, כשאתה משתמש בזה דרך jQuery, אתה בעצם, המינוס שלך שאתה מוריד את כל הספרייה בשביל זה, בזמן שאתה יכול במקביל לעשות את זה גם בלעדיה. עוד פעם, במקרה הזה אין לנו שום שיקול. זאת אומרת, זו שורה אחת בשני המקרים. הסינטקס הוא מאוד דומה. זה שורה אחת, זה תומך בכל הדפדפנים אגב? לא, כמו שאמרתי מקודם. אם זה עניין של תמיכה בדפדפנים, או שצריך באמת לעשות פולבק לקוד, זאת אומרת, להשתמש במודרנייזר או ספרייה אחרת שעושה את זה, אבל אז אנחנו עוד פעם נכנסים לעלויות, זאת אומרת, אנחנו מורידים ספרייה. אבל, עוד פעם, אם האפליקציה שלך היא מיועדת אך ורק לדפדפנים מודרניים, או שאתה עובד במובייל, אז אין לך סיבה לחשוב על זה בכלל. זאת אומרת, עדיף כבר, עדיף לחסוך את המשקל הזה, ולעשות את זה בצורה כזאת. ובואו נחשוב רגע על אנימציות. דבר מאוד חשוב, זאת אומרת, אנחנו רוצים שהאפליקציה שלנו תרשים את היוזר, שממש תיראה טוב. איך אנחנו עושים את זה ב-jQuery? אנחנו צריכים לסטופ כל פעם. נכון, כי אם אנחנו לוחצים מהר אז הוא מתחיל להשתגע שם, אלא אם כן אנחנו עושים סטופ ואז שוב אנימייט, ואז אנחנו צריכים להגיד לו על איזה אופסיטי לעשות את זה ואיך להחזיר את זה. מה החיסרון, דרך אגב, של השיטה הזאת לפני שאני עובר למקבילה? ניר אומר שצריך לסדר את זה בסדר מסוים, לאו דווקא. מה שאני מתכוון אליו זה שכל הקוד הזה הוא רץ בדפדפן, כאשר הדפדפן לא יודע מה זה תעביר את האופסיטי ממצב 0 למצב 1. הוא צריך לעשות 0.1, 0.2, 0.3, 0.4. כל זה ממומש על ידי טיימאוט או אינטרוול בצד הג'אווה סקריפט. עכשיו תחשבו, אם הייתה לנו אפשרות להגיד לדפדפן קח מצב A, קח מצב B, פשוט תעבור ביניהם, ואם אתה רוצה בדרך להעיף משתנים שאני לא משתמש בהם, בלי לעשות פיינטינג כל פעם על אדום, לחסוך את זה, יש אפשרות כזאת, היא נקראת CSS3.
יש לנו בעצם את האנימציות ב-CSS 3, שמעבר לזה שמפרידות לנו בין הקוד HTML לבין ה-CSS, זאת אומרת, זה דאגה שונה לגמרי, היא משתמשת ביכולות של של החומרה, מה שאמרנו מקודם. היא לא עושה פיינטינג כל הזמן, אוקיי? זה לא אינטרוול כזה שרץ ואומר, כמו בפריימים כזה. אוקיי? הוא יודע בדרך למקסם את היכולות של של החומרה בשביל להגיע למצב הזה של אופסיטי מאחד לחצי. אז עוד פעם, אז אומנם מדובר ב-CSS 3, בתקן שעובד רק על דפדפנים חדשים, אבל עדיין הוא יותר טוב, וזה מה שחשוב. עוד דוגמה קטנה, מישהו יודע מה זה עושה, הדולר סטארט הזה? דולר סטארט זה בעצם, הוא אומר ברגע שאדום רדי, ברגע שנקרא אירוע אדום רדי, תפעיל פונקציה שנקראת סטארט. אז נכון שזה קצת פחות אלגנטי, יש לנו את ה-Event Listener, אז אנחנו אומרים לא אותו דבר. ברגע שהאדום סיים להיטען, פשוט תעשה את סטארט. במקרה הזה זה אפילו עוד יותר בולט. הסינטקס הוא מאוד דומה. אוקיי? ועוד פעם, ולא צריך jQuery בשביל לעשות, לטפל באירוע חד פעמי. ניר, שאלה. השאלה של ניר אם סטארט זה שם של פונקציה או שזה איזשהו פרמטר שצריך בשביל להריץ את ה-jQuery. התשובה היא לא. התשובה היא שסטארט זה פונקציה שמורצת ברגע שהדום רדי, ברגע שיש דום רדי. אוקיי? אם הייתי מגדיר פונקציה סטארט, אז היא הייתה רצה ברגע שהדום היה ניתן. אוקיי, ואנחנו מגיעים לשלב שגם במחירות יש אותו, שואלים למה בכלל אני צריך את זה? למה, איפה הבחור שאמר שהוא אוהב את jQuery וחבל לוותר עליה? באמת, למה לוותר עליה? היא ספרייה כל כך יפה וכל כך שימושית. אז הגענו למסקנה וראינו נתונים לזה, שהביצועים יותר טובים. עוד יתרון שככה אתם אוספים בדרך, בלי שרציתם, כשאתם משתמשים בדרך הארוכה, אתם יודעים למה הדברים קורים, ואתם לא פשוט עוקבים אחרי איזשהם הוראות הפעלה. שים דולר פה, תעשה נקודה פה. אוקיי, אתם יודעים באמת איך הדברים עובדים מאחורי הקלעים. אתם מגיעים לרמה הכי בסיסית של JavaScript, סליחה. בכלל, מטרה חשובה זה לתמוך ב-HTML5. זאת אומרת, עוד פעם, עבדו על התקן הזה, עובדים עליו, חשוב להשתמש בו, כי בסופו של דבר הצרכנים שלו, מי שיקבע האם התקן הזה יצליח, האם הקוד הפתוח יצליח, זה אנחנו, כל אחד מהמפתחים. אם אנחנו נמשיך להשתמש ב-jQuery ובקיצורי דרך, ולזה לא יהיה ביקוש, אז פשוט זה לא, כמו בכל חוק פשוט במסחר, אם אין ביקוש, אין היצע. וכשאנחנו מדברים על העתיד הקרוב, זה אתר שנקרא ג'ייסטר. הוא בעצם מרכז את כל הספריות JavaScript לפי קטגוריות. זאת אומרת, איזה ספריות יש לנו שמטפלות ב-UI, איזה ספריות מטפלות במולטימדיה. עכשיו, אתם בטח יודעים את זה. כל יום צץ על הספרייה החדשה, וזה לא מפסיק. יש המון המון היצע. וכשאנחנו שואלים באיזה ספרייה מבין אלה אנחנו צריכים להשתמש, אז אני מקווה שהדברים שהעליתי פה יעדדו. זאת אומרת שלא חייב לקחת את כל החבילה. לא חייב לקנות את כל מה שמוכרים לכם. אפשר לקחת פיצ'רים מסוימים, לדאוג באמת שהפיצ'רים האלה עובדים טוב. אם אתם יכולים לעשות אותם בעצמם, דרך אגב, להגדיל ראש, לעשות את זה. במיוחד בקטגוריה הזאת. מי פה עובד או עבד עם MVC frameworks? בואו תספרו קצת איזה ספריות עבדתם איתן. Backbone? Angular?
אמבר, נוקאוט, כל החבורה הזאת. אז גם בתחום הזה יש ספריות שיגידו לכם, בואו תקבלו גם טסטים, גם טמפלטים, גם MVC, גם טיפול בדום. מה הקאץ' אבל? כבד. סליחה? כבד. כבד, אתה אומר. צריך לשאול, למה אני צריך לקבל את הכל מכם? למה אני לא יכול לבחור? למה אני לא יכול לקחת רק את זה? אז אמרנו, what you see is not what you get. אוקיי, הרבה פעמים יש משהו שצריך לחפור, צריך להבין למה זה קורה. ונסיים בציטוט, שונא מתנות יחיה. אתם מוזמנים דרך אגב להיכנס לבלוג, לקוד נקי, המצגת הזאת תהיה שם. תודה רבה ושאלות. ניר. אז ניר שואל, הוא אומר בעצם שמייקרו-ג'ס, האתר שהצגתי מקודם, הוא עדיף על ג'ייסטר, כי הוא באמת מאפשר את האפשרות של החיפוש. אבל מה שאני רוצה להדגיש, זה שהמטרות שלהם, ששני האתרים האלה הם שונות לגמרי. מייקרו-ג'ס זה אתר יהודי למציאת ספריות קטנות. שים לב שפה מימין, הם כותבים גם את הגודל של הספרייה. אנחנו יודעים היום, כל קילו בייט משפיע. בטעינה של הדף, עוד פעם במובייל זה משפיע מאוד על הביצועים, והם שמו ליד האתר הזה לחפש רק את הספריות הקטנות ביותר. ג'ייסטר זה סיפור אחר. ג'ייסטר נותן באמת אינדקס מלא של כל מה שאנחנו מחפשים בפרונט אנד. יש ממש קטלוג שלם, לפי תחומים, למשל בטסטינג. יש לנו את ג'סמין, את פנטום, את מוקה, Q-Unit. אוקיי, זה כבר משהו אחר, זה אינדקס גדול, בלי דווקא מיקוד על העניין של המינימום גודל. כן, בבקשה. מניסיון שלי, כשעושים סינגל פייג' אפליקיישן, יש הרבה שימוש בג'אבאסקריפט. וגם ג'סטר, וגם jQuery, וגם כל מה שאתה מראה עכשיו על מסך, הכל בסופו של דבר זה ג'אבאסקריפט. אני שואל למה בחרת דווקא להשוות את jQuery מול HTML5, שהוא לא נתמך על ידי כל הדפדפנים, במקום להגיד לנו, לכו תלמדו ג'אבאסקריפט, מה עשו את זה בעצמכם? אוקיי, אז השאלה היא למה בכלל ללכת בגישה הזאת של לוותר על jQuery או על כל אחת מהספריות האחרות בזמן שכולן בעצם ביסוד שלהן הן ג'אבאסקריפט? ולמה לא פשוט ללכת וללמוד ג'אבאסקריפט? אז אני אומר כן, ללכת וללמוד ג'אבאסקריפט, פשוט הצגתי בהתחלה את היתרונות של הפריימוורקס האלה. עדיין יש יתרונות. לא תמיד אתה יכול לכתוב את כל מה שג'קוורי עשו מחדש, אוקיי? או מה שכל אחת מהספריות במייקרו-ג'אס עושות. בסטארט-אפים, בפרויקטים, אין את הזמן הזה לכתוב את הכל מחדש, להמציא את הגלגל מחדש. כל מה שקשור בזה, באגים, יש בזה יתרונות בפריימוורקס האלה. זה לא שחור ולבן. זה עבר בדיקות, יש לזה קומיוניטי. יש בזה המון יתרונות, אבל ברור, כאילו, אם יש עצה אחת טובה, באמת תלמדו את הבסיס, אמרתי את זה גם בהתחלה. תלמדו ממה הדברים בנויים, ולא פשוט תתייחסו אליהם בתור הוראות הפעלה. איך אני מבצע את הפונקציה הזאת? אוקיי, תודה. אלא לחפור ולגלות מה מסתתר בפנים. ניר אומר שזה יגיע בכל מקרה כשנעשה דיבאג, זה נכון? עוד שאלות, חבר'ה? אוקיי, אז תודה רבה.